זה יכול שם קצת להטעות. וזה כי, מבחינתי, כשהעלינו את היחידה לכיתה, זה היה חסר, כי העתיד הוא, הוא, אנחנו לא משתמשים בו הרבה כמעט עד דלת ה', וגם אז זה עוד לא, זה לא היה מספיק מה שיש כרגע בתלעם עצמו כרגע, בדלת ה' בעתיד. אז הציפייה מבחינתי הייתה שיש שם ממש דגש עמוק על, על עתיד. אם זה בתרגול, אם זה ב, ב, בכתיבה, זאת אומרת ש... התכנון על עתיד מבחינתי צריך להיות שם ככה חלק, נתח משמעותי וגדול יותר. ענבל, אנחנו רוצים במפגש בפברואר, אני מקווה שאתם באות, נכון? אני לא אגיע, יעל תגיע. אז בסדר, אבל מה שאנחנו, אנחנו נעשה שם סשן שלם של מיקוד בלימוד דקדוק, ומאוד חשוב לנו לשמוע איזה סוג של תרגול אתם רוצים, מה אתם בדרך כלל, מה אתם מרגישים שמועיל לתלמידים בשלב הזה, נדבר על זה גם טיפולת היום, אבל זה יהיה בהרחבה במפגש. אוקיי. אתם שומעות אותי? כן, מי זו קרן? היי, זו קרן אסידו, כן, משיקגו. היי, קרן. מה שלומכם? אז אני כרגע רואה במסך את התוכנית המפגש, אני לא רואה פרצופים, זה בסדר? אני רוצה לראות פרצופים. את אמורה לראות מצד... כן, צריכים להיות לך את הפרצופים. הלו, שלום. שלום למי. היי רינה. היי רינה, אבל אני רואה אתכם, אני לא רואה פרצופים אחרים. יופי. רגע, אני לא... אני כן רוצה להגיד משהו אחד, אנחנו נורא נהננו מהיחידה של הילד הרע, היה זה, כל העניין שם עם העבודה והחלוקה, זה הוביל לדיון מאוד מאוד עמוק ויפה אצלנו בכיתות, וזה היה... מחולק יפה, היה לזה חיבור נורא יפה בין, זאת אומרת... כן, אנחנו שומעים אותך. אז פירקתם את זה נורא יפה וחיברנו בסוף מאוד יפה, זאת אומרת, היחידה עצמה של הילד הרע הייתה מקסימה. יופי. גמרתם ללמד אותה? גם הפעילויות של הכתיבה, זאת אומרת... לימדתם את כולה כבר? בגלל זה אנחנו, את מבינה שזה היה אחרי, אנחנו עשינו את הילד הרע כבר... העברנו את, את העתיד, ובגלל זה אני אומרת שהיה לנו חסר, מבחינת עתיד, המון. יש לי שאלה. שומעים אותי? כן, בוודאי. כן, אורלי. כי אני לא רואה את עצמי, אבל לא אכפת לי. אני לא כך מדברת. אנחנו גם לא רואות אותך. אני אשמח אם תלכת את המצלמה, אז נראה אותך. מה אני אמורה לעשות פה? אמור להיות לך אייקון. כן. של וידאו. יש לי מיוט ויש לי שלוש נקודות שם. לא, ממש מימינו צריך להיות וידאו. מורה רחל is going to be here with you to finish the test. אולי תחכי, יש לך נקודות, אולי זה יפתח עוד אופציות. רשום, rename, hide, non-video representative, hide myself. לא רוצה hide myself. בנות, עד איזה שעה הפגישה? כן, אנחנו נתחיל עכשיו עד 9. זה אומר שעה. אז אנחנו, אני אצטרך לעזוב בעוד חצי שעה, אני מתחילה שיעור. לפני שאתם מתחילות, אני יכולה לשאול שאלה זריזה? שנייה רגע, אני מחבה, יש פה מישהו שעושה הרבה רעש. רמה, תחבי את המיקרופונים של כולם, בבקשה. אוקיי, בהצלחה. יש לי שאלה. רגע, רינה, שנייה בובה. רגע, שמחה לראות אותך, רגע. אני קודם. סליחה. מישהי מגיעה ביום ראשון בערב, כדי שאני לא אהיה לבד? כי אני... מישהי... יום ראשון, על מה את מדברת? על המפגש בפברואר? כן, אנחנו מגיעות ביום ראשון. אנחנו מגיעות ביום ראשון. מצוין. אוקיי, נהדר. יש לי שאלה, אתם רואות את דניאלה והדס? הם הצטרפו למפגש? כן. כן, כן, הם פה. כן, כן, אנחנו רואים איתה. ניפור, אינה, עולה את לבד. אוקיי, היי. אוקיי, אותי אני לא רואה, זה לא משנה. אם אתם רואות אותי או שם... היי, הדס. היי. אוקיי. טוב, בואו נתחיל. רמה. כרגע. רק דבר אחד, זו דניאלה, או שלא יכולה להצטרף. אז הדס ורינה ייצגו את כיתה ד'. אוקיי, בסדר. את מדברת, אני לא שומעת אותך, אסתי. אסתי?
כן, כי סגרת אותי. כן, רק נעשה סיבוב מהיר, יש לנו גם כמה חברים חדשים בקבוצה שלנו. למי שלא מכיר, יש פה גם את קרן וגם את אילה, אני יודעת, אז אני רק אציג את עצמי. יש פה עוד מיקרופונים פתוחים לפי דעתי. הנה. אז אני אסתי שוורץ, אני פדגוגית באיתלם, וביחד עם רמה אנחנו מפתחות את כיתה ד' ועד עכשיו עשינו את כל המפגשים מולכם. אני הייתי, נפגשתי עם רובכם בנובמבר, גם היינו בהרבה כיתות, ורמה תהיה עוד מעט, נדבר על זה תכף. זהו, אולי אם אפשר רק סיבוב מהיר, רק להגיד מאיפה אתם, ואנחנו נמשיך הלאה. מי את רוצה שיתחיל? את, מי שרוצה. את. אני הדס הימן, ואני מ-Charles Midrash Day School. אני עובדת, אני מלמדת כיתה ג', איתלם ג', אבל אני גם Instruction Technology Specialist ועוזרת ל-Technology Integration בבית הספר, אז אני עובדת גם עם כיתות גן עד ה' בעזרה של שילוב טכנולוגיה בחינוך, אז אני שמחה להכיר גם את עלם, איתלם ב' וד', מאוד נהנות עם עבודת הצוות, גם בבית וגם בגימל וגם בדלת השנה. נהנות. היי, אני קרן אסידו, מהילל תורה, שיקגו, מלמד כיתות דלת והי. אשמח להיכנס לפורום הזה וללמוד. ברוכה הבאה. תודה. מאוד שמחים שהצטרפתם. תודה. כן. שם אנחנו משפט העתיד. אהלן. היי, את יכולה להגיד לי איתך שם? המורה עידו איתי. עידו, שרון וזימה. המורים... אהלן. טוב, אני דניאלה, אני אחראית על לימודי היהדות בעברית ב-Charles Ismith Jewish Day School. ומלווה את כל השכבות, אז אני פה בתור רכזת. יופי. היי, ג'ודי. היי. דלתם את המבזה יותר מדי. ג'ודי, עדינה ומיריאם, אנחנו מאנגלווד, ניו ג'רזי, בארצות הברית. אהלן. עוד מישהו? תמר? אוקיי, אני רואה שגם רחל איתנו, תמר, וזהו, אוקיי. רגע, מה איתי? מה עם אורלי? מורה בכיתה ד' מה עם אורלי? אורלי, יאללה, בואו תציגי את עצמך. איזה כיף. אורלי אשכנזי מ-Akiba Academy בדלאס, טקסס, מקווה לראות את כולכן שם ביום, בפברואר. אחלה. מעולה. היי, אילה. היי, נעים מאוד. אני אילה מאוקלנד, קליפורניה, מלמדת כיתות ג' ד' ומידל סקול. יופי. אילה, אולי נשאר על כמה דקות בסוף, רק לראות איך הולך לכם. אני אשמח לשמוע. בסדר? יופי. היי, יעל, אני רואה שאת הצטרפת אלינו עכשיו. איזה כיף לראות אותך. טוב, מה עשינו? מה נדבר היום? א', אנחנו פה כדי לשמוע מכם, ומאוד נשמח, אם בל דיברה קצת בהתחלה, אנחנו מאוד מאוד נשמח לשמוע משובים על החומרים, וכמובן שבהרחבה עוד מעט במפגש בפברואר. העלינו שני גבישים חדשים למערכת, אחד הוא, עברתי קצת מהר מדי, אחד הוא הגביש החדש, של אנחנו נדבר בעברית, הוא מין מיני גבישון על עתיד. והגביש השני זה הילד הרע, שחלק ממנו כבר עלה בעבר, וראינו גם שחלקכם נכנסתם לתוך הגבישים, גם לפני שהעלינו את כל שאר החומרים, אבל עכשיו העלינו את המסה הגדולה של, של כל הפעילויות, הבנה וכו' וכו'. אז נדבר בדיוק מה יש לנו לראות שם. אז איפה אנחנו נמצאים מבחינת השנתון?
אנחנו נמצאים כרגע בינואר, אנחנו במפגש הרביעי שלנו, שזה כבר די מכובד. רובכם אמורים להיות כרגע אחרי הלימוד של יחידת דרך ארץ ונימוסים, שזו היחידה שדיברנו עליה במפגש בנובמבר. אגב, ראינו אנחנו יכולים לראות פלוס מינוס איפה אתם בלימוד, וכן ראינו שחלקכם כן לימדתם, חלקכם לא, אז אנחנו רוצה לשמוע מכם אם לא, כי לא היה זמן, כי לא התאים לכם וכו'. יש פה מישהו רגע עם מיקרופון פתוח? אוקיי. עכשיו, אז היום המפגש הוא על בעצם הגביש הבא שעלה, שזה הילד הרע, וכשניפגש בפברואר, זה לא אני, זה רמה, אבל כשתיפגשו, אז אנחנו כן נרצה קצת ללבן ולראות איך היה הלימוד של הילד הרע. רמה גם תהיה בחלק מאוד קטן של הכיתות שלכם, אבל זה יהיה הזמן. אז עד כמה שאפשר לנסות ללמד את החומרים עד המפגש שיהיה לנו בפברואר. ויש פה במצגת ששמנו אותם במפגשים, יש לינק לטופס הרשמה, אז תרשמו, תבואו. מאוד מאוד חשוב לכם, אני לא יכולה אפילו להגיד עד כמה חשוב לכם, אלינו, שתגיעו. המשובים שלכם הם פשוט יקרים, אין מחיר למשובים שאנחנו מקבלים מכם מהשטח. זה קצת מקשר אותי לשקף הבא, שרצינו פשוט להגיד לכם המון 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 תודה. הרגשנו שהתגייסתם בצורה מדהימה כדי לענות על המשובים של הספר, הספר החדש שאנחנו מפתחים. אני חושבת שהיה לנו בערך 180 תשובות, אם אני לא טועה, נכון רמה? משהו באזור הזה, משהו מטורף, כאילו מספר מטורף של תלמידים שקיבלנו מהם משובים על הספרים, ואנחנו הקשבנו לכם, ואנחנו שינינו את האפיון של הספר בעקבות זה. רמה תציג לכם את זה, וגם עוד התלבטויות שיש לנו פה, כי זה, מבחינתנו זה פיתוח מאוד גדול, הפיתוח של המנוע של הספר החדש, של כיתה ד'. אז המון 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 תודה, זה זר פרחים שבשבילכם, אז תודה, זר וירטואלי. אוקיי, אז הדבר האחרון ככה, לפני שניכנס לעניינים, יש טופס משוב על הגבי של דרך ארץ ונימוסים. בטופס משוב אנחנו קצת רוצים לשמוע איך לימדתם, אם הספקתם ללמד, מה כן, מה לא. בבקשה, מי שמסיים ללמד את הגביש, להיכנס לטופס משוב, אפשר לגשת אליו או מהמצגת הזאת, שזה במפגשים, או יש קישור ישיר לשאלון משוב. יש לי שאלה. אני לא רוצה, שנייה, אני לא רוצה להפריע, אבל יש אחת, אני בעיות קשב שלי, יש לי לועסת צ'יפס. כן, אני גם מרגישה שיש פה מישהו עם מיקרופון פתוח, וחשבתי שסגרנו את כולם. אני לא מצליחה לסגור אותה, היא פשוט לא מצליחה לסגור אותה. מי זאת? אז מי שהמיקרופון שלה פתוח, בבקשה לזה. אורלי, אוכלת צהריים, כן. אז אנחנו סוגרים אותך, אורלי. כרגע סגרנו אותך, אבל תפתחי אם את רוצה לדבר. אוקיי? אוקיי, היו שאלות, נכון? לא, רק ביקשו שיהיה שקט. רק ביקשו שקט, אוקיי. אז הנה, כבר לא שומעים. רגע, לי הייתה שאלה. כן, סליחה, כן. חנוכה נכנס באמצע, ועכשיו ט"ו בשבט, אז אני בעצם רק באמצע של היחידה של נימוסים. אני לא אגיע לשלב הבא שאנחנו ניפגש, כי ברגע שנסיים את יחידה ט"ו בשבט, אני אחזור בחזרה ליחידה ההיא. אוקיי, בסדר. אם תספיקי להיכנס, להסתכל על החומרים, מה טוב. גם, אני חושבת שגם במפגש בנובמבר, ממש, כל אחד היה במקום אחר, ודווקא זה היה בסדר. זאת אומרת, חלק נכנסו פעם ראשונה לחומרים יחד איתנו, חלק לא, אנחנו מעדיפים שתהיו אחרי הלימוד בכיתה, אם לא, זה לא נורא. זה לא קשור, לזה לא קשור, בואי נגיד, אם את באה או לא, למפגש. זאת אומרת שבמפגש אנחנו כן נקבל חומרים וידע על היחידה של הילד הרע, או שאתם תעברו עליה כבר? תפסחו עליה.
לא, אנחנו במפגש נעשה כל מיני דברים, זה לא יהיה רק התעסקות בילד הרע. אז אני לא חושבת שאת צריכה לדאוג, ואנחנו גם, זה דומה טיפונת במתכונת לפעם קודמת, אבל לא לגמרי, שאנחנו מסתכלים אחורה, מנתחים את מה שהיה, וגם נעזרים, עושים כל מיני ניתוח של כלים שאנחנו הולכים לפתח וכו'. אוקיי. וגם חומרים חדשים שאנחנו מעלים למערכת. בסדר, תודה. אוקיי, אז יש פה מבט קצר למפגשים, כולם, אני מקווה שכולם כבר יודעים בשלב הזה איך להיכנס למפגשים, שמנו שם גם את המצגת של המפגש, זה תחת הכותרת של איך נדבר בעברית והילד הרע, ושמנו גם את התוכן עניינים המשולב, שנגיע לזה תכף ונסביר מה זה, תוכן עניינים המשולב. אוקיי. אז אנחנו מתחילים בגביש הראשון שלנו, שזה אנחנו נדבר בעברית. שוב, גבישון ולא גביש, כי זה באמת קטן יחסית לרוב הגבישים שאנחנו מעלים. ומדובר על זמן, הקניית זמן עתיד. ואני חייבת להגיד שזה גם אחד מהנושאים שעלו מאוד חזק מהמפגש בנובמבר, זה הצורך להעלות מיני יחידות שמטפלות בנושאים מוגדרים, שהם לאו דווקא קשורים לתכני הלימוד שאנחנו עוסקים בהם כל הזמן. והיחידה הזאת של אנחנו נדבר בעברית, היא עומדת בפני עצמה. אתם יכולים ללמד את זה בתחילת השנה, באמצע השנה, איפה שטוב ונוח לכם. הסדר שזה נמצא בגבישים לא אומר שום דבר. אני חושבת שאפילו אנחנו הולכות להזיז את זה בסוף השנה, פשוט לא רצינו יותר מדי להפריע לכם ו להפתיע אתכם עם כל מיני גבישים שמופיעים בכל מיני מקומות. אז אנחנו גם בעצמנו מתלבטים איפה הכי נכון למקם. כרגע הוא אחרי דרך ארץ ונימוסים בכיתה ובחברה, למרות שאתם תראו שאנחנו, שכן כבר נעשה לימוד על עתיד, ואנחנו נדבר על זה שנייה. עכשיו, זהו, אז הוא אחרי דרך ארץ הנימוסים, לפני הילד הרע, לא לשכוח לעשות עליו מיקוד. אסתי. כן. אני עשיתי את זה בדיוק לפני כמה ימים עם חלק מהילדים שלי, ואני חושבת שזה מצוין, אם היה אפשר לעשות עוד כמה כאלה באמצע, זה גם צריך להיות בהתחלה, גם באמצע, גם בסוף. כל הזמן, זאת אומרת, אני חושבת, כי זה מעניין, הם עשו, לפני זה יש גם כן לפני זה, בכללי, יש כזה שהם שמים, עתיד, הווה, עבר, נכון? שהם צריכים להכניס את זה? אז יש ילדים שהיה להם קשה, אבל כשהם הלכו לעתיד, זה היה הרבה יותר, אני חושבת, מובנה, וזה היה להם כבר יותר קל. תראי, אם אני אעבור לשקף הקודם, זה היה בסוף איך נלמדו בהצלחה או בדרך ארץ. ובעצם הגביש הזה צריך לבוא לפניו, והקניית עתיד צריכה להגיע לפני. אולי את המשחק הזה צריך להעביר לתוך הגביש הזה, למרות הוא קשור בתוכן שלו לאיך נלמד בהצלחה. האם אפשר לעשות דבר כזה גם לעבר ולהווה? כי בעיקרון אנחנו מתחילים בהווה, ואחר כך עבר, ובעצם בסוף זה עתיד. בדיוק, ואז בסוף את עושה על איך על דרך ארץ ונימוסים, ואז יותר קל להם. הייתי מכניסה את עבר, כי עכשיו אני הווה. עכשיו למשל אנחנו ממש עוסקים בזה כבר שבועיים מלאים, כי הם לא היו בשלב הזה. אז הווה מאוד נחמד להם וטוב, ואחר כך עבר. ופתאום אני רואה פה עתיד, והעתיד לדעתי הוא מאוד מאוד קשה. כן. אז אנחנו, בסדר. האמת היא שאני אשמח, לפתוח את זה לדיון, עשינו בעוד כמה שקפים, רצינו באמת לדבר על זה. חכי שניונת עם זה, כי כן מאוד מאוד חשוב לנו לשמוע מכם, איפה אתם נמצאים בלימוד הזמנים, מה אתם מצפים כאילו מהתלמידים שלכם. אז רק אני אציג קצת לאלה שלא ראו, וגם אני אתן לכם קצת מושג של איפה אנחנו ממוקמים מבחינת ההתפתחות של הלימוד של התלמידים מבחינתנו, זאת אומרת, מבחינת הפיתוח של הייטלן. אז מה היה לנו? ביחידה בסוף השנתון הקודם בעצם, בג' הם כבר רכשו עתיד והם נחשפו לזמן עתיד, אבל איך נלמד בהצלחה ובדרך ארץ כבר הם התחילו לעבוד בצורה פעילה.
הייתה לנו פעילות אחת שיש פה, שזה הפעילות שהם היו צריכים להשלים פעלים, והם היו צריכים לזהות בעצם בין הזמנים, בין עבר, הווה ועתיד, וגם היה את הפעילות של המשחק טטריס, של המילים שנופלות, וצריך למיין אותם, באמת לא שם את זה כאן. ובהמשך, בדרך הארץ ונימוסים, יש ממש פעילות על גוף ראשון, אני ואנחנו, יחיד ורבים, יש גם שיר, שהוא מעביר את כל השיר של הנימוסים, זה סתמי בהווה, לעתיד, בגוף ראשון, ואחר כך השלמת משפטים. ובהשלמת משפטים הוא צריך כבר להבדיל ולזהות מה התיה הנכונה, למרות שתמיד משלימים רק גוף ראשון. אז שם אנחנו עומדים, ואחרי זה הכנסנו את הגביש על הקניית עתיד. בעצם אני חושבת שיש מקום לראות אם זה צריך להיכנס לפני, עוד לפני שהם כבר נחשפו לפעילויות האלה. אוקיי, אז ככה זה נראה כרגע. יש חצי ראשון של סרטון שהוא מדבר על, נראה גם את ההתחלה שלו, שהוא מדבר על המשמעות של שורש, על אותיות איתן ורק על גוף ראשון, אני ואנחנו. אחרי זה יש פעילות השלמה, השלמת משפטים, ובסוף יש לנו פעילות של, יש עוד סרטון, והסרטון הזה הוא כבר על שאר הגופים, גוף שני וגוף שלישי. ועוד מעט תצטרף עוד משחק פה לסיפור, יהיה לנו משחק השלמת משפטים, שכבר יעבוד על כל הגופים בעתיד. אז זה יגיע עוד קצת, זה יגיע. אז בואו נסתכל רגע, אני אכנס רגע למערכת ונסתכל קצת על הפעילות. אני רק רק תסמנו לי אם אתם לא שומעים את הסאונד מהמחשב שלי. איך אומרים וכותבים בעברית? שומעים מאוד חלש, סיסקי. מה זה? חלש מדי. אוקיי. אני אעשה קצת להגביר. אוקיי. רוצה את לנסות כמה? יכולה לנסות. שזה אני צריכה לעשות שר. אני בשר עכשיו? אצלי? כן. איך אומרים וכותבים בעברית על משהו שיקרה בעתיד? בכל מילה בעברית יש שלוש אותיות חשובות. לאותיות האלה קוראים שורש. השורש נמצא בכל המילים והפעלים מאותה משפחה. לדוגמה, השורש למד, למד מם דלת. הוא למד אתמול. הוא לומד עכשיו. הוא רוצה ללמוד. וגם המילים תלמיד, תלמידה, לימודים, לומדה, תלמוד, הן כולן מאותו השורש. והנה עוד שורש. קרא. קוף, רש, א'. היא קראה. הוא קורא. היא רוצה לקרוא. הם קוראים, הם קראו. וגם המילים קריאה, מקרא מגילה, הן כולן מאותו השורש. כשרוצים להגיד שמשהו עוד לא קרה, אבל יקרה עוד מעט, או מחר, בעוד שבוע, או בשנה הבאה, משתמשים בזמן עתיד. בזמן עתיד, יש אותיות מיוחדות שמתאים.
תחזרי איתה, תחזרי אלייך. אוקיי. אז מה ראינו עכשיו בעצם? החלק הראשון של הסרטון עוסק במשמעות של שורש. זה בעצם פעם ראשונה שאנחנו מביאים סרטון כזה שמלמד, ממש עושה הקנייה על זמנים, ולכן היה מאוד חשוב לנו להביא את החלק של השורש, במיוחד בגלל שההבנייה פה היא מאוד ברורה, יש פה את השורש ואותיות שנוספות לשורש. אנחנו יודעים שהחוקיות, אגב, של אותיות איתן היא לא לגמרי עובדת, כמו שענבל אמרה בהתחלה, שאני ואנחנו, להגיד שאחד הוא עם האלף, אחד הוא עם הנון, זה קצת, יכול להיות שזה קצת מבלבל, זה בעצם אסטרטגיה, זה אסטרטגיה כדי לעזור לתלמידים להבין. איך הם יזכרו שזה דווקא נון? כי זה נמצא באנחנו, זה נכון שזה גם נמצא באני, אבל זה סוג של אסטרטגיה לעזור להם לזכור. אז עד כמה שאפשר להשתמש בזה, בתנאי שזה לא מבלבל אותם. אז מה שאנחנו כן, וזה עכשיו באמת הזמן שאנחנו כן רוצים לשמוע מכם, לפני שנעבור עוד על הסוף של החומרים ביחידה, בגבישון הזה, גם לשמוע מכם איפה אתם נמצאים כרגע בהקניות של זמנים, בכלל בהקניה של זמן עתיד, ומה עוד יכול לעזור לכם, למי מכם שכבר הספיק לראות את החומרים, זהו, המיקרופון שלכם. הייתי מעוניינת באותו דבר, אותה יחידה, כמו שהעליתם כרגע על העתיד, שלדעתי היא מצוינת, לעשות את אותו דבר על הווה ועבר. אני כרגע נמצאת בהווה, אני הולכת לבחון אותם ולראות שבאמת הם הפנימו את החומר הזה, ואני מיד עוברת לעבר. עתיד... קרן, מתי את עושה ממש עובדת איתם על עתיד? מתי אני אעבוד איתם על עתיד? כן. ברגע שאני אסיים עבר. לא, אני... מתי בשנתון, בסוף השנתון, או בכלל, או ב... לקראת פסח, משהו כזה. ואיך זה משתלב עם החומרים של תל"ם? כשאת אומרת, אני עושה הווה, אני עושה עבר. אני מסתכלת את זה כיחידה בפני עצמה. לאו דווקא מאוד מקשרת את זה לחומרים של תל"ם. כלומר, את מכינה איזה שהם... את מכינה איזה שהם דפי עבודה? כן, לגמרי. אני עושה איזשהו פסק זמן מהחוברת, ואנחנו בעצם מתמקדים בזמנים, ואחר כך אנחנו חוזרים, אבל ברגע שאנחנו חוזרים וכבר רכשנו את הידע בזמנים שלמדנו, אז אני באמת מסיבה את תשומת ליבם. הנה, שימו לב, אז הפועל הזה שנמצא כאן בחוברת, באיזה זמן הוא? אבל זה לגמרי סוג של יחידה בפני עצמה. אחלה, ואני רואה שאני לא יודעת מי זאת, אבל יש פה מישהי שאומרת... טלי. יופי, היי טלי. אז טלי אומרת גם, כמוך, היא מבקשת גם יחידות על הווה ועבר, והיא אומרת שככל שזה נוסף, גם נוסף עתיד, זה מתחיל להתערבב, והם צריכים לבחור איזה זמן זה, וזה מבלבל, גם היא מכינה לבד, בכרטיסיות של תל-עם. ועדיין, אני חושבת שהעתיד זה השלב השלישי ולא הראשון. ופה הוא בעצם מגיע בשלב, כשלב ראשון. רגע, לא, אז זה חשוב לי להגיד שהסיבה שהכנסנו את זה פה, כי הדגש בכיתה ד' הוא הלימוד עתיד. הלימוד של עבר מתחיל כבר בכיתה ב'. בהנחה שהם עשו את זה ושהם... כן, אז אנחנו הלכנו לפי התוכנית של תל-עם, שזאת אומרת שעתיד, הקנייה של עתיד זה בד' ועבר הם כבר כאילו שנתיים נמצאים בתוכו, אבל אם אנחנו שומעים מכם מהשטח שבפועל אתם עושים את הלימוד של זמן עבר רק בכיתה ג' ד', אז, כן. אז זה כבר סיפור אחר. כן. כן, נשמח לשמוע. גם אני עדיין מתלבטת עם כל הזמנים, כי זה עדיין לא חזק, העבר בד'. אני חושבת שצריך לעשות יחידה דומה באמת בעבר. זה היה עוזר לנו, מה שראינו בעתיד עכשיו. ואז היית עושה את העבר במקום העתיד בדלת, ולא עושה את העתיד בדלת? לא, לא כל כך, כי אם זה עוד לא חזק, אז אני לא יודעת, זה רק מבלבל אותה. אנחנו נוגעים בזה, כי הם לא מתעלמים, אבל... נראה לי שהעבר לא מספיק חזק, וחבל לקפוץ לעתיד שהוא
קצת יותר קשה. ופחות יש לו שימוש בכיתה, מבחינת השיחה בכיתה. יותר הווה, עבר, זה יותר טבעי בשיחות שלהם. יש לנו למשל שיחת בוקר, אז יותר יוצא להשתמש באופן פעיל בהווה ובעבר מאשר בעתיד. ואם עדיין זה חלש, אז כדאי לחזק קודם את ה... אני תמר, דרך אגב, מפרסמן. כן, כן. אנחנו מכירים אותך כבר. שלום, תודה. ג'ודי, רצית להגיד משהו? אני מסכימה עם תמר, כל מילה שהיא אמרה. וואו, יש מסכמה גורפת. גם מרים ועדינה שיושבות פה. אתם בכלל... ההווה גם ככה קשה להם, ואני מתמקדת בכיתה ג' וד' רק על הווה, היי עבר. אני עוד לא נוגעת בעתיד. עדינה ומיריה מלמדות חומה, שזה רק מבחינת ה... כן, הסקילס בחומה. רק הסקילס בחומה שהן נוגעות בעתיד, אבל זה מאוד קשה, מאוד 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 קשה. זאת מיומנות לדעתי בדרגת קפיצה קדימה קצת כמה שלבים ממה שהם מבחינה קוגנטיבית יכולים לעכל. תודה. אני גם חושבת שצריך, אני חושבת שצריכים את ה... להתחיל עם עבר, אבל גם לשלב את העתיד. צריך את שניהם. אני חושבת שצריך את שניהם. בגלל שאנחנו יודעים שבג' הם למדו, אז צריך להתחיל עם חיזוק ולראות מה הם למדו ומה חסר להם, ואז מיד להיכנס גם לעתיד. אז אולי, אני סתם זורקת להעביר, אולי זה... בעצם הם פחות צריכים סרטון הקנייה ויותר משחקי תרגול על עבר, על השלמות משפטים. כן, ו... כן, כן, אוקיי. כן, כן. לא, כן, לא את הלימוד אולי עצמו, אבל את המשחקים והתרגול, זה כבר, זה יכניס אותם ל... זה לא סותר. גם אם הם ישמעו שוב את הקנייה, הפעם לא ממני כמורה, אלא... מהצוות שלכם, זה רק מחזק את מה שהם אולי יודעים. והתרגול הוא בוודאי שהכרחי. אוקיי. העתיד? יש לכם עידו? אתם עוד שם? כן, לא? יוסי, אנחנו גם נדון בזה בהרחבה ב... נכון. במפגש בפברואר, זאת רק התחלה של הדיון, אבל זה מאוד חשוב, הדברים שאתם אומרים, ואם תרצו להרחיב, אז אני רק רוצה להגיד שיהיה לנו גם זמן, סשן שלם על עניין של הוראת הזמנים והדקדוק בכיתה ד', אז גם מי שלא מספיק עכשיו, אז יהיה עוד זמן במפגש. גם מתוך הניסיון שלי, שמתי לב, כש... מתמקדים ביחידת הלימוד של הזמנים. כן, אז הם יודעים באותו רגע, והם יכולים להשלים, אבל מה שהמטרה שלי ושל כולנו, זה גם הדיבור, שזה באופן טבעי הילד, שהוא יספר על משהו שקרה לו אתמול, שהוא יודע להטות את הפועל בצורה טבעית, וזה לא תמיד, זה עדיין לא קורה מספיק. ואם זה לא קורה מספיק, סימן שחסר התרגול. אוקיי. בסדר, יופי, תודה. המון המון תודה, זה נורא חשוב לשמוע את זה. טוב, אני חושב, אני חסית, אני אעבור את זה מהר, זה פשוט הרעיונות העיקריים של הגביש הזה, אנחנו נדבר בעברית, שזה הבנת המשמעות של השורש, חיזוק זמן עתיד, המושגים של אותיות איתן, ואני רק אראה שפה יש לנו פעילות, זאת אומרת, בכל תמונה יש לנו ילד או ילדה או ילדים, הם חושבים על איזושהי סיטואציה בעתיד, והם מדברים על הסיטואציות הזאת. מחר, אני, בלה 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 בלה, והם צריכים להשלים, שוב, פה זה פעילות בעקבות הסרטון, ולכן עובדים רק על גוף ראשון, למרות שהם נחשפים פה לכל הגופים, והם צריכים להבדיל בין הגופים השונים. אז זאת הפעילות הזאת, ואנחנו נעשה הסבר קצר על משחק המשפטים כשהוא יעלה, שהוא בעצם עובד על כל זמן עתיד. ומכאן אנחנו עוברים לילד הרע. אוקיי,
אוקיי, אז אני אשתלט כאן על המסך. עוד רגע. ואנחנו נדבר עכשיו על הגביש השני, הילד הרע, שבנוי, כפי שבדרך כלל הבנתם, על השיר, הילד הרע של לאה גולדברג, ושלם זה נקרא, זה לא אני, אבל אנחנו החזרנו אותו לשם המקורי, מענייני זכויות, כלומר, זה לא יפה להגיד על ילד שהוא ילד רע, ואין ילד רע, כל ילד הוא טוב, אבל השיר המקורי שמו הוא הילד הרע, ואי אפשר לשנות את השם כשמשלמים זכויות יוצרים, ולכן זה השם של השיר, ואפשר לדון גם בשם של השיר האמתי עם הילדים, עם באמת הורה, אבל שימו לב באמת שהשם של הגביש השתנה, והוא אותה גברת בשינוי כותרת. אוי, יצא למשפט. נחמד. אז מה יש בגביש הילד הרע שעלה למערכת? יש לנו כאן ממש רצף של מערך למידה. אנחנו מתחילים בחטיבה הראשונה שיש בה את כל השיר. זה שיר, אבל עשינו ממנו ספר באנימציה. כל שורה בשיר קיבלה עמוד וספר. באנימציה מאוד מאוד חביבה. וגם את כל השיר בגרסה של קריאה והקלטה שאתם מכירים מתחילת השנה. זאת אומרת, אנחנו עדיין מתייחסים לשיר כסוגה של שיר, והיה חשוב לנו שהילדים יראו אותו כתוב עם שורות קצרות לאורך, כמו שכותבים שיר, ושגם יקראו אותו ככה. אבל כדי להעמיק את ההבנה וגם לעשות המחשה של המילים הקשות, עשינו גם אנימציה. אז יש כאן פעילות מספר אחת, זה כל השיר באנימציה, פעילות מספר שתיים, זה כל השיר בטקסט. ויש כאן גם הזנה בטקסט המוקלט, וגם אפשרות להקליט בעצמי, שזה כבר שלב יותר יצירתי, שאפשר לחזור אליו אחר כך, אבל בשלב הראשון להאזין לטקסט, ולראות אותו מואר כמו שיר. זה החלק הראשון. רגע, אני פשוט חייבת לעזוב. מי זו אומרת לנו שלום? אני לא רואה. קרן. להתראות קרן. טוב, אז נתראה בזה מואר, תודה רבה. אז להתראות, אנחנו נעלה תמיד את ההקלטה של המפגש למערכת, אם תרצי תוכלי לצפות בקציר. מצוין, יופי, תודה, ביי. החלקים הבאים הם שלושה חלקים שהם חוזרים על עצמם בצורה זו או אחרת, שכל אחד מהם מתייחס לבית אחר בשיר, שאנחנו לומדים את הבית, מתמקדים בו, השיר מורכב משלושה בתים, ועושים גם פעילות הפנמה. החלק הבא הוא משחק, שמתייחס לחרוזים בשיר, ואחר כך כבר פעילויות יצירתיות, שעוד מעט נרחיב עליהן את הדיבור, שהם כבר, אחרי שלמדנו את כל השיר והבנו אותו, אנחנו יכולים כבר לכתוב עליו, ולהביע דעתנו, וליצור מעבר. אבל בגדול בואו נדבר כמה דקות על השיר הזה. השיר הילד הרע והגביש הזה, מה הרעיונות העיקריים שלו? דיברנו הרבה על כללים והתנהגות כדי ליצור חברה מאוחדת שנעים להיות בה. אבל יש לנו כאן דוגמה למצב שלא היה נעים כל כך להיות ביחד. ומה קורה כשמשתמשים במילים בצורה לא נכונה, ומה התוצאה של שימוש לא נכון במילים. אחרי שלמדנו כל כך הרבה מילים טובות, מילים של נימוסים, הנה דוגמה של מה קורה כשעושים, משתמשים במילים הלא מנומסות האלה. איך מתנהגים, איך לא מתנהגים. כל העניין של אחריות עצמית, לקחת אחריות על מה שאני עושה, האם כשאני אומר הילד הרע, אז אני מודע לזה שאני אשם, או שאני זורק את האחריות על מישהו אחר. ויסות רגשות, להתאפק, לא להגיד מיד מה שעולה לי בראש, היכולת לחשוב טוב לפני שמדברים, לספור עד 10, או כל מה כל מיני טריקים כאלה. להתמודד עם בעיות, מה אני עושה כשיש לי בעיה? אני לא יודע מה לעשות, הילד הזה גד אומר, אני לא יודע מה לעשות, אני לא מצליח להסתדר. איך מסתדרים, איך מתמודדים, למי פונים. ברמה האוריינית, היכרות עם סופרים, משוררים ישראלים, יש לנו כזה פוסטר, בהקשר של השיר הזה זה לאה גולדברג, שדרך אגב השבוע ציינו 48 שנים לפטירתה, וגם היא עכשיו מופיעה על שטר של 100 בישראל, אנחנו קוראים לזה 100 גולדברג, ואפשר להראות לילדים את השטר החדש, הוציאו שטרות עם דמויות נשיות שכותבות, לאה גולדברג,
וזה יכול להראות לילדים את החשיבות, עד כמה היא דמות חשובה בתרבות הישראלית. ברמת הבנת הנקרא, כמובן, כמו כל טקסט שאנחנו לומדים, אנחנו רוצים להבין אותו, למצוא מידע, לאתר מידע, אבל כשמדובר בשיר, אז יש מיומנויות מעבר להבנת הנקרא. אנחנו קוראים לזה דרכו של שיר. איך קוראים שיר? האם העובדה שיש מקצב, איך העובדה שיש מקצב לשיר משפיעה על ההבנה? לחרוזים שבשיר, האורך של השורות, דברים שאנחנו לא מסתכלים עליהם כשאנחנו קוראים ספר בפרוזה. כשזה שיר, זה משהו אחר. ולפתח את המיומנות הזאת של המיוחדת של השיר. כל הרעיונות האלה ועוד נמצאים בגביש הזה. וכמובן אנחנו מקשרים את הדברים לדברים שלמדנו, ולמדנו על התנהגות נכונה, למדנו על בעיות, עצות ופתרונות, גם כמו בשיר הזה יש הרבה בעיות וכדאי לתת להם עצות ולמצוא להם פתרונות. יש כללים שלמדנו שמאוד מאוד קשורים למה שקרה בסיפור. קודם כל הכלל השלישי, מה אומרים ומה לא אומרים, איזה דברים אומרים, דברים יפים, דברים לא יפים. והכלל השמיני שממש מאזכר את הסיפור של גד, וגדי ממש אומר שאמא לימדה אותו להתאפק ולא להגיד מיד דברים שחושבים, זה ממש נבנה מראש כדי להתחבר לשיר הזה בהמשך, שעוסק בגד, שלאה גולדברג כתבה, ואנחנו הפכנו את זה לגדי, שלנו, לקשר את הדברים, להגיד, להראות לילדים שהדברים קשורים למה שלמדנו בעבר, ושהכללים האלה, שאנחנו רוצים להנחיל בחברה, הם מאוד חשובים, כי אחרת תראו מה יכול לקרות. הכנו לכם, כדי להקל עליכם, תוכן עניינים שמתאים בין המערכת לחוברת. תוכלו למצוא אותו גם במצגת הזאת שעלתה למפגשים, וגם כקישור נפרד במפגשים. הוא נמצא בקובץ אחד, לא ככה מחולק לשניים, פשוט רוצים להכניס אותו למצגת. כתוב כאן מהו העמוד בחוברת, ואילו פעילויות במערכת מתאימות לשלב עם העמודים האלה בחוברת. לא כל דבר כדאי לעשות כפול, גם בחוברת וגם במערכת. בואו נראה איך אנחנו מציעים לשלב את הדברים. אז דבר ראשון, הצפייה באנימציה היא חדשה, אין אותה בחוברת. אז כמובן מאוד כדאי להשתמש בה ולצפות בבית באנימציה, צפייה מונחת, לשאול שאלות. איך הדודה מסתכלת על גדי? תסתכלו אבא ואמא, מדברים, לא מדברים, מה עונים? מה גדי אומר? מה אבא ואמא אומרים? וכן הלאה. הפעילויות הראשוניות של ההפנמה, יש אותם במערכת ויש אותם לא בדיוק אותו דבר גם בחוברת. אפשר לעשות קודם בחוברת, אחר כך במערכת, אפשר לעשות קודם במערכת, אחר כך בחוברת, אפשר גם לבחור רק במערכת או רק בחוברת, תלוי באיזה מבנה של כיתה אתם עובדים, אבל זה מאוד מתאים לרוטציה, כי זה לא חופף וזה משלים. יש כאן לדוגמה לסדר לפי הסדר את הציורים, בחוברת, ואין את זה במערכת. המערכת יותר הולכת על שאלות רב ברירה של הבנה של התוכן של השיר. ממש שורה-שורה להבין את מה שכתוב. ובסוף, דבר שאנחנו במערכת לא עשינו, אבל הוא נותן עומק מאוד מאוד יפה לשיר, זה הבדיקה של החרוזים באותו בית. כשהרעיון הוא לשים לב כמה פעמים אני שומע רע, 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 לעומת המילים הנעימות, הבבקשה, הצחוק, התודה, וככל שנבדוק את זה בכל הבתים, נשים לב שלא רק גדי אומר מילים לא יפות, ויש הרבה שקט מכיוון הדמויות האחרות בשיר. לאף אחד לא אומר לגדי מילים יפות, לאף אחד לא שואל את גדי שאלות נעימות. והחרוזים מציפים את הרגשה של גדי שגורמת לו להתפרץ. ואומרים לו שע ושע, שקט, שקט, בבקשה, שע. והדברים האלה ממש, יש פה איזשהו עומק שעולה מתוך החרוזים, והפעילות הזאת נמצאת רק בחוברת. מה שאנחנו עשינו בהקשר לחרוזים שיכולנו לעשות אצלנו,
הוא משחק שיכול להקדים את האיסוק בחרוזים או לסכם אותו. זה משחק של איסוף חרוזים בשיר. הילדים מתבקשים למצוא את כל החרוזים למילה רע, והם אוספים. אחר כך הם מתבקשים למצוא את כל החרוזים למילה מרשה או בבקשה, והם אוספים. והחרוזים שנאספים הם החרוזים האמיתיים מהשיר. ואפשר להרגיש כמה שששה יש, כמה רע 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 יש, וכמה מעט תודה יש, או מילים נעימות. אז המשחק הזה הוא מאוד כיפי, והוא יכול להיות כסיכום או כפתיחה לנושא החרוזים. החלטה שלכם, הוא נמצא בסוף היחידה של הילד הרע, פה בחטיבה 9, מה החרוזים בשיר הילד הרע. ואחרי שעשינו את כל זה, בעצם למדנו כל בית, עשינו הבנת המקרא, הפנמנו בחוברת, הסתכלנו גם על החרוזים, שזה רמת עומק יותר גבוהה של הבנה. אנחנו רוצים להתחבר לנושא של בעיה, עצה ופתרון, שאנחנו לומדים אותה כבר מתחילת השנה. בואו נסתכל מה הבעיות, העצות והפתרונות בשיר. הכנו כאן שתי פעילויות, ופעילות אחת יצירתית. פעילות אחת של לזהות את הבעיות, זאת פעילות מה קרה בשיר. אני רוצה לתת עצות. יש כאן פעילות הבאה בעל פה, שהילד מקליט עצה, אבל לא רק לגבי, גם הדודה לא יזיק לה לשמוע מה, משהו, וההורים אולי לא ישר לכעוס, אולי לשאול מה קרה, אולי לבדוק למה גדי כל כך כועס. הדודה שגדי מבקש ומבקש ומבקש, והיא לא מדברת איתו מילה. כל הדברים האלה יכולים להיות, אנחנו רוצים להסתכל על כל הדמויות, ולא רק על גדי, ולהגיד שרק הוא לא בסדר. אז זאת פעילות של הקלטה של עצות שלי לדמויות בשיר, ודיברנו על בעיות, דיברנו על עצות, נשאר לנו הפתרונות. זאת פעילות 12, שהיא פעילות של הפתרונות שלי לבעיות שבשיר. יש כאן ספר פתוח, יצירתי, עם כל הדמויות מתוך השיר כמדבקות, ואפשר לבחור את הרקע, אם זה הבית של הדודה, או החצר עם יוכבד, או משהו שקרה בשיר, להדביק את הדמויות וליצור סיטואציות מתקנות, למה שהגדרנו כבעיות. אם הבעיה הייתה שגדי לא ביקש יפה, אז עכשיו ניצור סיטואציה חדשה. אז יש לנו כאן ניסוח של משפט, שימוש במילים של נימוסים, שדיברנו עליהם בחומר בגביש הקודם, כתיבה של שאלה, כתיבה של תשובה, או של בקשה. אפשר, יש כאן שילוב של הרבה מיומנות, שזאת מיומנויות, פעילות יצירתית מאוד מאוד חמודה, שהילדים יכולים מאוד ליהנות ממנה, הם יכולים לכתוב או על גדי והדודה, והעמוד השני זה גדי ואביגיל והסבתא, והאימא של אביגיל ומה יוחבת. שקרה שם. יוחבת, סליחה. מאיפה בא לי אביגיל? מסיפור אחר, כמו שאמר יותן גפן. בכל אופן, יש כאן פעילות יצירתית יפהפייה שמחברת, גם את הנושא של פתרונות, מציאת פתרונות, גם ניסוח בכתיבה, גם שימוש במילות הנימוסים שאנחנו רוצים לקשר מהגביש הקודם, יכולה להיות חגיגה. בסופו של דבר, אנחנו רוצים לחבר את זה ל... רק אני רוצה להוסיף פה, שהמקום להוסיף בשלב הזה בערך, קצת לפני שמגיעים לפעילות יצירה בסוף, זה הקלטה של השיר. זאת אומרת, שמנו את ההקלטה של השיר ממש ממש בהתחלה, אבל כן, ויש שם את כל הבתים של השיר, אבל זה די נכון להכניס אותו לכאן, זאת אומרת, אחרי שהם עשו כבר את הפעילויות הפנמה, לפני שהם כבר נכנסים לשלב היצירה, להקליט, אפשר גם אחרי כל בית, לבקש מהם להיכנס ולהקליט את הבית, את אותו בית. והם יכולים כל פעם להיכנס, להקליט את הבית ולצאת. אז אל תשכחו שגם הפעילות הזאת נמצאת. תודה, אסתי. והסיבה לעשות את זה בסוף, זה בגלל שכשהילד מקליט, הוא בעצם יוצר את האינטונציה, הוא מכניס את האינטרפטציה שלו ואת ההבנה שלו על השיר. ואיך שהוא יקליט את הילד, הרגשות שלו, ממה שהוא מבין שעבר על הילד, יבוא לידי ביטוי בהקלטה. ולכן כדאי להשתמש בזה אחרי שלב ההפנמה ולא לפני. כלומר, הכלי הזה בעצם צריך להתחלק לשניים. בתחילת ההוראה, להשתמש
בהקשבה של ההקראה, ובסוף היחידה לחזור להקלטה. והכלי מאפשר את זה, אז תשתמשו בזה בחוכמה. והפסקנו קודם בעצות ובפתרונות, והדבר האחרון הוא מה קרה לי, החטיבה האחרונה, שבעצם מחברת את העסק לחיים שלנו. אני הילד, גם לי לפעמים קורה שאני מתפרץ, ואני כועס, ואני לא מטפה, או יש לי איזושהי בעיה שאני לא יודע לפתור, כמו הילד בשיר, או שמישהו דיבר אליי לא יפה, כמו גדי, ואני יכול לכתוב סיפור מכל הכיוונים שקרה בכל מיני מקומות, ולפתח אותו לאן שאני רוצה, אפשר להוסיף עמודים, אפשר למחוק עמודים, לכתוב איזשהו סיפור שבנוי על הקשר הזה, אולי בעיה, עצה ופתרון, שקשורה למקרה כזה שמישהו התנהג אליי לא יפה, או שאני לא התנהגתי יפה ומה עשיתי. יש כאן קצת צ'אט, בואו נראה מי כותב. זה עם בל כתבה שיש בעיה טכנית בבית השני, אז אנחנו נשמח לדעת בדיוק איפה, כי זה בעיקרון עבר הרבה בדיקות, אז אנחנו, אני אבדוק את זה, אבל אם את יכולה לכתוב בדיוק איפה, תודה. אז אוקיי, את רוצה לפתוח את הרמקול ולהגיד עם בל? היי, זאת יעל. יעל. אני צריכה להסתכל על זה שוב פעם, יש שם טעות טכנית, כאילו, נותן להם לבחור את אחת המילים, ואז למעשה המילה כתובה מחוץ לקופסה. זה יצא כמו משחקים, הם צריכים לבחור את המילה משחקים, ואז רשום בסוף המשפט משחקים. משחקים, משחקים, או היה, לא זוכר, רשמתי רק משחקים, משחקים. בהתחלה גדי היה נחמד, נחמד. תסתכלו על זה. כן, נכון, נכון, את צודקת. חוזר על עצמו, המילים חוזרות על עצמם. זה, יש שם פשוט טעות במשפט, אתם צריכים לסדר את המשפט בקיצור. אוקיי, נבדוק את זה. אנחנו נבדוק את זה, ואם יש עוד בתי ספר שזה חוזר אצלם, תכתבו לנו, אפילו במייל חוזר למיילים שאנחנו שולחות לכם. יכול להיות שהסיפור זה ניקוי, מה שנקרא ניקוי קש בדפדפנים שלכם, אבל יכול להיות שהבעיה היא אצלנו, ומאוד מאוד חשוב שנדע את זה, ומה הם מפקן. יש עוד שאלה, שאתם שואלים, האם גדי יודע איך זה קרה? אולי צריך לשאול, האם גדי יודע למה זה קרה? כי איך זה קרה, הם התבלבלו, הם אמרו, הוא יודע איך זה קרה, הילד הרע נכנס בו. אבל אז התשובה לא עבדה יחד עם עם השאלה. תבדקו את זה, it makes sense, אני לא, אין את זה ממש לפניי עכשיו. אבל איך אמור להתאים לטקסט של השיר? אני לא זוכרת בדיוק. בשיר הוא אומר, אינני יודע איך זה קרה. איך זה קרה, זה שאלה הזאת, כן. So, הוא יודע איך זה קרה, הוא אומר שהילד הרע נכנס בו. זה הפתרון שלו, כן. זה התשובה שלו. אבל אתם שואלים, אז אתם נותנים את התשובות כן או לא? אוקיי, אז זה חשוב לדעת, אם יש שאלה שהיא מבלבלת ולא... אז כי הילדים התבלבלו, הם לא ידעו, כאילו, מה אני צריך לענות? אז רק תשימו לב לזה, אולי קצת תשנו את השאלה, או לא יודעת, משהו שם עם השאלה הזו. גם מילה כותבת שזה נכון, שכתוב, פתאום נכנס בי הילד הרע, הוא יודע, אז אם שואלים אם הוא יודע איך זה קרה, כן, הוא נכנס בו הילד הרע. כן, הוא יודע. ואני לא דיברתי מקודם, אבל לגבי התרגול של העתיד, הוא כל השנה נכנס. כל פעם שיש כאילו נתקלים, ונתקלנו פה, לא יותר מידה, אבל מתי שנתקלים, תמיד אני חוזרת ללוח של העתיד, ושוב פעם מראה, ושוב פעם מזכירה, וכאילו כל הזמן זה קונסט, כאילו להזכיר להם איך מדברים, זה ברור שתרגיל אחד, כמו שיש לנו, ושהוא מאוד יפה, it's not enough, כמו שאינבל כנראה גם אמרה לכם, אני לא הייתי פה, זה באמת לא מספיק, אבל הרעיון הוא שאנחנו בכיתה כל הזמן צריכים להזכיר לילדים את את הצורת דיבור, את הצורת עבר, את צורת עתיד. וכמובן שכל הזמן חוזרים על הווה ועבר, אבל יותר לחזק את העניין של עתיד, אצלי בכיתה בכל אופן. מי שלא התחיל עם עתיד, אז לא התחיל. anyway, זהו. זה מה שהיה לי להגיד. בסדר, גמור. תודה. זה היה. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? זה בשמחה, כזה אנחנו נפגשים.
אני לא בטוחה שזה נכון, איך לפת, כיצד זה קרה, לפתע נכנס בילד הרע, הוא לא יודע, הוא בפירוש לא יודע. מה שהוא יודע, הוא מגדיר את זה כילד הרע, אבל הוא לא יודע איך זה קורה. כן, אבל הוא יודע שנכנס בו ילד הרע והוא משליר, הסיבה בעצם שהוא מתנהג לא יפה, כי נכנס בו ילד הרע כביכול, הוא לא מודה שזו אחריות שלו. אני מסכימה. הוא יודע למה הוא מתנהג רע. הוא לא יודע. אני אלמד אותם שהוא יודע, כי לדעתי הוא יודע וזה מין איזושהי... הוא בהחלט יודע, הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות איתו, אני לא מקשיב לו, אני לא זה, אני לא רואה אותו, אני לא מסתכל עליו, ואפילו גם יש לו פתרון, שאולי, לא משנה שזה לא פתרון נהדר. אז מה זה המשפט שכתוב בשיר, אינני יודע כיצד זה קרה? אני חושב שזה... הוא נכנס בו, הוא לא יודע איך הוא נכנס בו. הוא לא יודע למה, אז לדעתי זה, הוא לא יודע למה הוא נכנס בו. נכון. זה, אני חושבת שזה איך והלמה. נכון. אבל זה בשיר, אז לכן אי אפשר לשנות את זה. אבל זה הסבר ילדותי של ילד, ואני לא חושבת שהוא ממש נותן את זה כהסבר של... זו ההגדרה שלו כתירוץ, ואני חושבת שאני לא לימדתי את זה, אבל כשבניתי את המערך עם רינה, באמת שוחחנו על כל הנושא הזה, וזו הזדמנות לדבר עם ילדים, על גם קריאה אולי בין השורות והבנה ועמוקה יותר, לחזור לנושא הזה של קריאה בין השורות. לא משנה אם זה כתוב או לא, בשיר כתוב שהוא לא יודע, אבל אפשר באמת לדון בכל הנושא הזה, ולשאול, לזרוק את זה לתלמידים. אני כן מסכימה עם רינה בנושא הזה, וכשבנינו את המערך, בנינו את זה לפי שהילד לא לגמרי מבין את זה. זה משהו שבעצם קפץ עליו או נפל עליו. אז דיון כזה, כמו שכאן קרה, בהחלט יכול להיות לקרות עם התלמידים. הבעיה שלנו במערכת, שהמערכת סגורה, היא יכולה לקבל שתי תשובות, כן או לא. אי אפשר לעשות איתה אולי. אבל יכול להיות שהשאלה לא מנוסחת נכון, ויכול להיות שלא צריך לשים שאלה כזאת בהקשר הזה. לא, אבל היא סגורה מהבחינה הזאת שהיא מקבלת או כן או לא. כן, אי אפשר לתת לה כמה תשובות, וכל אחד יגיד מה שהוא חושב שנכון. אבל הדיון הזה, הקריאה בין השורות, כמו שאמרה הדס, זה דיון מאוד משמעותי שצריך להתרחש בכיתה. היה לנו, בעקבות הכללים, ראינו את זה הרבה בצפיות בכיתות שלכם, שהרבה דברים שאנחנו בפיתוח חשבנו שהם די ברורים, זאת אומרת, זה ברור שהכלל הזה מתייחס לככה וככה וככה, והילדים מפרשים את זה בצורה אחרת לגמרי. ודווקא בגלל שהיינו בכיתות וראינו את זה, זה היה כל כך חשוב, כי אנחנו נחזור אחרי זה ונתקן את השאלות הבעייתיות. וגם עכשיו, בעיניי ברגע ש... מורה, שתיים, אתם אומרות שהשאלה הזאת מנוסחת באופן בעייתי וזה מעלה בכלל דיון, זה כבר משהו שאנחנו לא צריכות לסגור, לא צריכים לסגור אותו במערכת. זאת אומרת, צריכים להשאיר אותו מספיק פתוח, זה האתגר שלנו, אבל אנחנו צריכים לשמוע על כל שאלה בעייתית כזאת, כי הרבה פעמים במגדל השן זה נראה כמו שצריך וברור וזהו. אז תודה. אני מסכימה עם אסתי, אז תרשמו לעצמכם, אם יש עוד שאלות כאלה, תגידו לנו, ואז באמת אנחנו נצטרך לשנות. לא נוכל לתת תשובה סגורה לשאלה שיוצרת דיון פתוח. זה לא הוגן כלפי התלמידים שמקבלו ציון לא נכון, אם זאת שאלה שאפילו המורות לא מחליטות חד משמעית מה התשובה שלה. אז רק לפני סיום, אני רוצה להזכיר, מי שכן כבר לימד את גביש דרך ארץ ונימוסים, מאוד חשוב לנו, זה עניין של 7 דקות בערך, אני חושבת, אולי 10, למלא את השאלון, תנסו להרחיב כמה שיותר במה שאפשר, לא סתם לכתוב מגילות, אבל נתנו שם מקום, חלק מהשאלות סגורות, לימדתי, לא לימדתי, אבל חלק מהשאלות גם קצת פתוחות, לכתוב. כל המידע כזה שלכם נותן לשנה הבאה כבר חומרים יותר טובים. ולא מסיימים בלי לסכם, אז בואו רק אם יש מישהו שרוצה לעשות איתנו... סיכום, ניקח את הזווית של הבעיות, עצות והפתרונות, כמו שאנחנו עושים כל השנה. יש איזושהי בעיה שמנקרת בה כתוצאה מהדיון הזה, משהו שמטריד אותה, משהו שהיא רוצה להתלבט עם עצמה או איתנו. האם תוכלו קצת להסביר יותר
מאחר וזה חדש לי התלעם, כמו של הרבה מורות כאן, בדלת. ההחלטה כמה להשתמש בחוברת, כי אני עוד מהדור של החוברות יותר, ועל מה לוותר בחוברת, איך להנחות אותנו, מה לוותר בחוברת, שהיא עשירה מאוד, אבל גם קשה להשלים הרבה דברים, והאייטלעם כמובן עוזר, אבל איך להחליט על מה לוותר. לבריאות. אני אגיד בחצי מילה, בעיניי העניין של החרוזים לא בא לידי ביטוי בכלל במערכת בצורה מעמיקה, ולכן אם חשוב לך להיכנס לעניין של החרוזים, אז לעמודים של החרוזים על כל בית חייבים להגיע לחוברת. לעמודים שלפני החרוזים, הכפולה של השלמת המילים בטקסט וסידור התמונות לפי הסדר, דברים, השניים האלה, על כל בית יש ארבעה עמודים בחוברת. שני עמודי הבנת הנקרא ושני עמודי חרוזים. שני עמודי עבודת הנקרא, אם הילד יעשה את העבודה במערכת, הוא בהחלט קיבל מנה מכובדת ומספקת. אם יש עוד זמן או רוטציה, הוא יכול לעשות גם חוברת, גם מערכת, יהיה לו עוד יותר העמקה, אבל לא חייבים. זאת אומרת, אני יכולה להשתמש בחוברת במקרה כזה להשערה, לזו, לחידים שמגלים, אוקיי. כן, והעמודים של החרוזים, אם חשוב לך העניין של החרוזים, אז עצרה אותו מהחוברת. כי המשחק במערכת הוא רק משחק כללי, והוא לא נותן באמת את הפריסה הזאת שרואים את הכמויות ואת ההבדלים בין החרוזים השונים. יש גם כמובן את הנושא של הבעה בכתב, שאין בכלל במערכת שלנו, יש הקלדה, אבל לא כתיבה. אז אם הכיתה שלך באמת צריכה תרגול בכתיבה, אז את... אז זה כן יהיה חשוב לעשות את ההשלמות משפטים, כי הם מתרגלים פה כתיבה. אני רק רוצה, שוב פעם, אני אומרת שאני לא לימדתי את זה, אבל אני ישבתי עם רינה לבנות ביחד את מערך השיעור, ואנחנו תכננו דור לא ברוטציה, קבוצות ושניים קבוצים, נראה קוראים לזה ברוטציה, אבל ראינו, חשבנו על, כשהסתכלנו בחוברת, ראינו שיש שם שאלות מאוד... טובות, ובכל זאת זה מיומנויות שונות, וכשאנחנו רוצות להקנות את כל המיומנויות, יש דברים שבמחשב הם עושים את זה אינדיבידואלי, ורצינו שוב פעם ליצור את עניין השיחה, אז חשבנו להשתמש בשאלות שבחוברת, וליצור דיון או בזוגות או בקבוצה, ומורות שרוצות אחרי זה כן, שהם יכתבו, הם יכולים לכתוב את התלמידים, אבל זה מיומנות שונה, ותלוי מה רוצים להקנות את התלמידים, גם אם הילד מביא את התוכן, אין לנו, דיברנו על מספיק הזדמנויות לשוחח ולדבר, אז יש שם שאלות מצוינות שהזדמנות פשוט לשוחח עליהן בקבוצה, ואפשר או לדווח בעל פה, או לעשות דברים אחרים, או לכתוב, אבל פשוט ליצור הזדמנויות לחזק מיומנויות שונות, שאולי טיפה יותר קשה לעשות איתם במערכת, וגם אם אנחנו מדברים, המחשב ומקליטים, עדיין השיחה הזו השותפת, הספונטנית היא... מאוד חשובה, אז... תודה, השיחה ממש מקסימה, ואני מאוד מזדהה איתה. ושוב, הכל בהתאם לתקציב הזמן, כלומר, כמה זמן שיש לך, אבל נכון, בהחלט, שהמערכת נותנת מיומנויות מסוימות, והשיחה והכתיבה, ממש צריך להשלים אותה מהצד. טוב, נראה לי שאנחנו, למרות שכיף לנו, נאלץ להיפרד, אבל טוב שניפגש בקרוב, כך שלא נצטרך להתגעגע הרבה. אבל באמת, מי שעוד מתלבטת, תבואו. כל מפגש כזה נותן המון, וייתן המון גם לתלמידים לשנים הבאות. אז קדימה להירשם למפגש פנות. יש לי הערה, כי אנחנו לא נגיע משום שיש לנו תוכנית הופעה של הכיתה שלנו, בתקופה ההיא, ויש חזרות. האם... יש איזה תחליף למפגש הזה, באיזושהי צורה שנוכל לקבל קצת את או לקבל את החומרים, פידבק. אנחנו נשתדל לעשות איזשהו סיכום, אין מפגש תחליפי כרגע, אבל נשתדל לעשות איזשהו סיכום ולשתף את מי שלא היה, ואפשר יהיה תמיד גם להגיב לאחר מכן, למרות שזה לא יהיה מפגש שהוא כולו הילד הרע, בכלל לא, נפתח עוד נושאים ועוד מחשבות לעתיד, ולחגים, ול...
הוראה של המשך כיתה ד', אבל נוכל לשתף באיזשהו סיכום, אולי נעשה איזה מצגת עם מסקנות, ותוכלו להגיד ולשתף את דעתכם יחד. אוקיי, תודה. טוב, אז שלום לכולם, להתראות לכם. ביי, תודה. להתראות. חודש טוב מישראל. מניו יורק המושלגת. מלוס אנג'לס החמה. ביי. להתראות.